עכשיו, אני רוצה בעצם היום להמשיך את השיעור שהתחלנו אתמול, בתקווה גם לסיים את הנושא הזה, וכשאנחנו נסיים אותו, אז אני גם אתן לכם איזושהי משימה, אני אסביר איך עושים את המשימה הזאת, זו משימה שאתם תצטרכו להגיש אותה. ושאמרתי, בעצם המשימות האלה, הם יחליפו חלק מהציונים שלכם לתעודה. רואי, המבחן בפיזיקה גם לא יהיה? המבחן בפיזיקה, אני אדבר איתכם על זה, אני לא רוצה לדבר על זה עכשיו, אבל רוב הסיכוי, בגלל שהמבחן הוא כבר מוכן, יכול להיות שאני אתן אותו בתור מבחן בית. אני לא צריך לחשוב על איך בדיוק עושים את זה, אבל אני כרגע לא רוצה להיכנס לזה, כי אני כרגע בשיעור מדעי. בכל מקרה, אתם רואים כרגע את המצגת במסך? כן. אוקיי, אז אנחנו אתמול התחלנו לדבר על הרכב הדם, ואמרנו שבעצם כשאנחנו מסתכלים על הדם, אז הוא מורכב מנוזל, נוזל הזה אנחנו קראנו פלזמה, ואז אמרנו שיש סוגי דם שונים, שכולם מיוצרים במח העצם. שנייה. רגע. ואמרנו שבעצם הוא אחראי על כל הייצור של התאים, ודיברנו על שלושה סוגים שונים של תאים, אמרנו שיש את תאי דם אדומים, שהם אחראים להוביל את החמצן, בעצם שדיברנו על כל האחר מהריאות לגוף, יש את תאי דם הלבנים, הם מגנים על הגוף מפני גורמי מחלות, ויש תעשיות הדם שהן סותמות את הכלים ברגע שנפגעים למניעה של דימום. עכשיו חכו שנייה, רגע. שוב, רגע, אני מבקש, כי אני רואה שאנחנו כל פעם חוזרים על אותם בעיות טכניות. ברגע שאני אתחיל שיעור, אני לא יכול עכשיו כל פעם להתעכב ולבדוק כל הדברים לא עובד לי, לא עובד לי. עשו את זה לפני, תבדקו שנפתחים לפני, שהכל יבוא כשצריך. עוד שתי, אתה יכול לחבות את המיקרופון כי שומעים אותך. מה? לא, ביקשתי מעוד שתי שיחבא את המיקרופון כי שומעים אותו נושם ו... כן, אז אמרתי, חבר'ה, עקרונית אתם יכולים באמת לחבות את המיקרופון בצורה נקודתית ולא צריך כל פעם שישאר דלוק. טוב, אז מה שאני רוצה שאנחנו נסתכל זה בעצם על משהו שנקרא בדיקת דם. אולי חלק מכם יצא עליהם לעשות בדיקות כאלה שיהיו אצל הרופאים או שהם שמעו על הדבר הזה, אבל בעצם בדיקת דם, אתם ממש לוקחים איזושהי דוגמת דם, ודרכה אפשר ללמוד הרבה מאוד דברים. שמה שאני רוצה להראות לכם פה איזושהי דוגמה לבדיקת דם, שמה שאתם אפשר לבוא ולראות כל מיני דברים שמופיעים עליה. אם לצורך העניין אתם מסתכלים, אני רגע רק רוצה להראות לכם, אתם רואים את הסמן שאני מסמן עם האדום? רואים את זה על המצגת? כן, רואים. Okay. כן, רואים. אז לצורך העניין, בבדיקת דם אפשר לבדוק את הכמות של התאי דם הלבנים. עכשיו, אתם רואים שיש מספר ויש את היחידות, אני לא רוצה להיכנס ליחידות כי זה קצת עניין מורכב, אבל אתם רואים שבצד שמאל בעצם יש לנו תוצאות לעומת טווח נורמה. כלומר, טווח נורמה זה הטווח התקין, אתם רואים שהוא אמור להיות בין 4.8 ל-10.8, והבדיקה הזאת יש לנו 11.2. כלומר, זה מעבר לטווח של הנורמה. אם אנחנו מסתכלים בעמודה, בשורה השנייה, תאי דם אדומים, אז יש לנו 4.78, שזה נמצא איפשהו בטווח של הטווח הנורמה. כלומר, יש מספרים שהם, זה לא מספר שהוא מדויק, יש איזשהו טווח של מספרים שאנחנו רואים שהבדיקות האלה אמורות להיות. ויש לנו פה, אתם רואים, אז גם תאי דם לבנים, תאי דם אדומים, המוגלובין, אמרנו שזה בעצם החלבון שאחראי על התאי דם האדומים, שגם אותו אנחנו רוצים שיהיה בכמות תקינה. יש לנו את תעשיות הדם, שאלה בעצם, שנייה רגע, שהן אחראיות גם על הקרישה, ואנחנו יכולים לבדוק גם חומרים נוספים. אתם רואים לצורך העניין, שאפשר לבדוק אפילו את גלוקוז, כלומר, את רמת הסוכר בדם, ואפשר לראות שגם היא נמצאת ברמה שהיא יחסית חריגה. אז אם אני כרגע מסתכל על הבדיקה הזאת, ואני רואה שיש לי פה בעצם שני תוצאות שהן תוצאות חריגות. יש לי עודף של תאי דם לבנים, ויש לי עודף של סוכר בדם. אז בואו תנסו לחשוב איזה מסקנות, כן? תחשבו, עכשיו אתם איזשהו רופא.
עשיתם בדיקת דם לאחד המטופלים שלכם וקיבלתם תוצאות האלה, מה אתם יכולים להגיד על החולה הזה? מה אתם יכולים להבחן לגביו? אז בואו נראה. כן, אלעד, אתה רוצה לענות? כן, שומעים אותי? כן. אז לתאי הדם הלבנים, זה יכול להיות שהוא באמצע מחלה, או שהגוף שלו מטפל בווירוס או משהו כזה. אוקיי. ולגלוקוס אין לו מושג. אוקיי, אז נכון, אנחנו באמת אמרנו שעודף של תאי דם לבנים, זה בעיקר במצב של מחלה, שהגוף מנסה להתמודד עם זה. בוא נראה, ירין רודשטיין, אתה רוצה לענות אולי מה זה אומר הרמה הגבוהה של גלוקוז? רמה הגבוהה של גלוקוז יכולה להצביע על זה שהוא חולה סוכרת, או מחלות כאלה, שזו אחת מתופעות הלוואי שלהן. נכון, למה בעצם מחלת סוכרת גורמת לסוכר גבוה, אתה יודע? לא בדיוק, אני יודע שזה פשוט, זה לא יציב. כן. אז באמת אחת הבעיות, אנשים שהם חולי סוכרת, הגוף שלהם מתקשה להכניס את הסוכר לתוך התאים. הסוכר, הגלוקוז, צריך להיכנס לתוך התאים כדי להפיק מנו אנרגיה, ויש להם איזושהי בעיה, זה יכול להיות מכל מיני סיבות, שזה לא קורה. ואז הסוכר נשאר בדם, ואז אנחנו באמת מקבלים רמות מאוד מאוד גבוהות. אתם יכולים לחשוב על איזושהי סיטואציה אחרת של בן אדם שהוא בריא, אבל עדיין יש לו בנקודת זמן מסוימת רמה גבוהה של סוכר בדם. מתי זה יכול לקרות? עומר, יש לך רעיון? אולי שבן אדם שלא אוכל יציב, כאילו הוא יאכל נגיד הרבה מאכלים שהם הרבה סוכר, כמו שוקולד, חטיפים, ממתקים, וזה יהיה יותר מדי סוכר, שהתאים לא יוכלו להשיג את כל זה. יפה מאוד, אז באמת, אם אני אוכל ארוחה שיש בה הרבה מאוד סוכרים, אגב, זה לא חייב להיות סוכרים, זה גם יכול להיות פחממות שהן יותר מורכבות, אז יכול להיות באמת זמנית רמה מאוד מאוד גבוהה. וזה מה שבאמת אפשר אפילו לבוא ולראות את הבדיקות האלה. אז אם אנחנו מסתכלים על ריבוי תאי דם לבנים, אז באמת יכול להיות מצב של מחלה, או מצב של חוסר איזון, כלומר שהגוף לא מצליח מייצר יותר מדי, וגלוקוז, שזה סוכר, יכול להיות מצב של מחלת סכרת, או אם אנחנו עושים את הבדיקה אחרי ארוחה. אז בדיקת דם, אמרנו, זה בעצם נותן לנו איזשהו דווח תקין של ערכים, ואם זה יותר או פחות, אז אנחנו מבינים שיש איזושהי בעיה, וכל אחד מהם זה תלוי. ניח לצורך העניין, אם אנחנו רואים שיש לנו רמה נמוכה של תאי דם אדומים, אז אמרנו, זה מצב של אנמיה, כלומר, של חוסר תאי דם אדומים. אוקיי, שאלות לגבי החלק הזה? כן, עומר. יש כאילו מצב שיש או פחות מדי סוכר בתאים, או לא יודע, כאילו, שהתאים או קטנים מדי או גדולים מדי, כאילו. אם יש רמה גבוהה של סוכר בדם, זה אומר שהסוכר לא נכנס לתאים, ואז באמת יש רמה נמוכה של תאים, בן אדם לא מסוגל לייצר אנרגיה, וזה באמת יכול לגרום לסחרחורת, עייפות, דברים כאלה. לא, אבל אם אין סוכר, אין הרבה סוכר בדם. אם אין הרבה סוכר בדם, אז זה בעצם זה אומר, אם אין סוכר בדם, זה אומר שגם אין סוכר בתאים, ואז שוב, זה יכול להיות מצב כזה, אם אני עכשיו הרבה זמן לא אכלתי, נניח מי שצם ביום כיפור, יודע שבדרך כלל בבוקר למחרת, כן. או למחרת, כבר נהיים נורא נורא עייפים, כן. כי זה פשוט בא ויש חוסר של אנרגיה בגוף, כי אין מספיק הספקה של סוכר. טוב, תודה. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה לדבר על איזשהו נושא שאומנם הוא לא בתוכנית הלימודים, אבל הוא באמת אחד הנושאים היותר מעניינים שיש, וזה סוגי דם. אתם גם שאלתם את זה, וזה גם היה בפרק, וזה באמת נושא שהוא נורא נורא מעניין, ואני רוצה להסביר על מה זה אומר ואיך זה בא לידי ביטוי. אז אם אנחנו מדברים על בני אדם, באופן כללי יש לנו 4 קבוצות של סוגי דם אדומים. דם מסוג O, דם מסוג A, דם מסוג B ודם מסוג AB. כלומר, לכל אחד מאיתנו יש אחד מסוגי הדם האלה. עכשיו, מעבר לזה, אם זה לא היה מספיק מסובך, אז גם דם יכול להיות שיש בו משהו נוסף שנקרא גורם רזוס.
אם יש לי את הגורם הזה, זה אומר שהדם שלי הוא חיובי, ואם אין לי אותו, זה אומר שהדם שלי הוא שלילי. אז כל דם יכול להיות גם חיובי וגם שלילי. כלומר, A פלוס, A מינוס, B פלוס, B מינוס. כלומר, בפועל יש בעצם 8 סוגים שונים של תאי דם, שזה לכל אחד מאיתנו יש. עכשיו, למה הדבר הזה הוא כל כך חשוב? הדבר הזה חשוב בעיקר בנושא של תרומות דם ומעברים. כלומר, הגוף שלכם יש לו את הסוג דם, והוא יודע לייצר אותו כל הזמן. עכשיו, אם יש לי סוג דם A, זה אומר שבגוף שלי יש נוגדנים עבור סוג דם B. כלומר, הגוף שלי, אם הוא יקבל סוג דם B, הוא תוקף אותו. ומבחינתו זה גורם זר, הוא תוקף אותו ומשבית אותו, ואז אי אפשר, זה יכול לגרום לבעיה מאוד מאוד חמורה. מהצד שני, לסוג דם B יש נוגדנים נגד דם A. כלומר, אם יש לי דם מדם B, ואני מקבל עכשיו מנת דם שהיא דם A, אז הגוף יתקוף אותי, ואז זה יבוא ואני לא יכול בעצם להתקיים. אנשים שיש להם דם O, יש להם נוגדנים גם ל-A וגם ל-B. כלומר, יש להם נוגדנים לאכול. הם בעצם מתקיפים דם שהוא גם דם A וגם דם B. אז הם לא מסוגלים לקבל דם שיש בו קצת A או דם שיש בו קצת B. מצד השני, לאנשים עם סוג דם שהוא AB, אין נוגדנים בכלל. כלומר, הם מסוגלים לקבל גם דם B, גם דם A. עכשיו, שימו לב שבעצם בארבעת המקרים, אין בכלל נוגדנים נגד דם O. כלומר, דם O בעצם הוא, אין לו שום בעיה, והוא מסוגל להגיע לכל אחד. עכשיו, בעצם נתתכם פה את ארבעת האפשרויות של כל אחד מהם, מה הוא לא יכול לקבל. כלומר, איזה סוג דם הוא לא יכול לקבל. מה שעכשיו אני רוצה שאתם תנסו, זה תנסו לסרטט איזשהו תרשים, שהוא לוקח את ארבעת סוגי הדם האלה, נשים כרגע את הפלוס והמינוס בצד, ותרשמו לעצמכם, תנסו בעזרת חצים, מי מסוגל לתרום למי, או יותר נכון, מי מסוגל לקבל דם ממי. אוקיי? אז בואו אחרו עכשיו שתי דקות, כל אחד במחברת שלו, מנסה לסרטט עכשיו את ארבעת סוגי הדם, ובעזרת חצים רואה מי יכול לתרום דם למי. זה אותה, רואי? כן. זה אותה הכותרת מאתמול? כן, כן, אנחנו ממשיכים את אותו שיעור. אוקיי, אני רגע משתיק את עצמי, ואני תוך כדי גם עושה בדיקה של נוכחות. אז כבר אנחנו חוזרים. אנחנו צריכות להיפגש מתישהו עד מלודי ואני. כזו. זהו. לא לבצע שיחות פרטיים פה. סוג דם A-B יכול להביא ל-A ול-B? נראה לי שכן. כן, כן, אחי. אתם יכולים להשתיק את המיקרופון מי שלא מדבר? אם אני לא טועה, הוא בנים משני סוגי הדמים. מדם A-B וגם A-B. תשתיקו, תשתיקו. דברו אחד אחד. אם אתם מדברים, דברו אחד אחד. שומעים אתכם נושמים, זה די
הלו. כן, השתקתי את כולם, גם כי זה עזר לעשות בדיקה של שמות, וגם כי עשיתי קצת יותר מדי רעש. אני רק רוצה לוודא, ממה שהסתכלתי כרגע, היו כמה תלמידים שחסרים לי פה, אם נמצאים, אז רק שיגידו. או בצ'אט, או שיכתבו את השם שלהם, עמית, רון ושירה. עמית, רון ושירה לא נמצאים פה היום? טוב. אז ככה, אני רוצה שנעבור עכשיו ביחד, נסתכל על זה, ואני אסביר לכם איך הדבר הזה בא לידי ביטוי. אז בואו ננסה, ככה, נשמע שכל אחד ינסה בתורו, לבוא ולהגיד בעצם איזה דם מסוגל לתרום לאחרים. אז בואו נתחיל אחד-אחד, שהוא מי שרוצה לענות, זה כבר חבר'ה שהרימו את היד, אז בואו נתחיל עם אלמוג. אלמוג, אתה רוצה להגיד, נניח דם A. למי דם A מסוגל לתרום? רואי, אני לא הרמתי את היד, זה אני לבד. אוקיי. אז אני מוריד את היד. אילי אלבז, אתה רוצה לענות? אוקיי, אני לא רואה אותך. מלודי, את רוצה לענות? סוג דם A יכול לתרום רק ל-A ו-AZ. אוקיי, נכון מאוד. אז סוג דם A מסוגל לתרום רק ל-A ול-AB. יפה מאוד. אוקיי, אז מי רוצה לענות? בואו נלך ל-B. יניב, אתה רוצה להגיד מי עונה למי מסוגל לתרום, איזה דם B מסוגל לתרום? ל-B ול-A. B מסוגל לתרום ל-B, B לא מסוגל לתרום לדם A, כי בעצם יש לו נוגדנים ל-A. ל-A יש נוגדנים נגד B. אז B מסוגל לתרום ל-B, והוא מסוגל לתרום גם ל-AB. נכון מאוד. אוקיי, דם O. למי דם O מסוגל לתרום? בואו, במקום שתענו, תנסו לכתוב לי בצ'אט. כבר שי ככה כותב מהר. נכון מאוד. אז באמת, O מסוגל לתרום לכולם, כי לאף אחד אין נוגדנים ל-B, ל-O. ו-AB, למי AB מסוגל לתרום? B ל-A. AB. A תורם. AB מסוגל לתרום בעצם אך ורק ל-AB, לעצמו, נכון מאוד. יפה. אז אם אנחנו באמת מסתכלים את זה, אז דם O מסוגל לקבל רק דם O, דם A מסוגל לקבל דם A ודם O, דם B מסוגל לקבל דם B וגם דם O, ודם AB מסוגל לקבל דם מכולם. אז אם אתם מסתכלים על התרשים, בעצם החצים מסמנים לכם מי מסוגל לתרום למי. אז O אתם רואים שהוא נמצא למעלה, כי הוא מסוגל לתרום לכולם, AB נמצא למטה, כי הוא מסוגל לתרום רק לעצמו, ובעצם זה הכיוון של החצים. אז זה בעצם הסיבה שמאוד מאוד חשוב לדעת סוגי דם שונים של כל אחד ואחד. עכשיו, אם אנחנו רוצים קצת לסבך את העניינים, אז דם חיובי יכול לקבל רק דם חיובי, לעומת זאת דם שלילי מסוגל לתרום לדם חיובי וגם דם שלילי. אז הנה שאלה שהרבה פעמים שקוראים לדם O שלילי, קוראים לו תורם אוניברסלי. אוקיי? תנסו רגע לחשוב למה בעצם אנחנו מגדירים את דם O שלילי בתור התורם האוניברסלי. אני רגע מוריד את הידיים של כולם, כי הרמתם הרבה ידיים. שנייה רגע, לא להרים ידיים, חבר'ה. כן, דניאל, אתה רוצה לענות? חבר'ה, אפשר בבקשה בלי רעשי רקע? טוב, דניאל לא מגיב. או תומר, אתה רוצה לענות? גם נעלם. אורן?
אוקיי, אז באמת דם O שלילי מסוגל לתרום לכולם, והדבר הזה מאוד מאוד חשוב, כי אם אני עכשיו מגיע נניח לבית חולים וספגתי פגיעה מאוד מאוד קשה, ואני צריך לקבל תרומת דם, ואני לא יודע את הסוג דם שלי, רוב האנשים לא יודעים את הסוג הדם שלהם, אז הרופאים בבית חולים, הם כדי להיות כמה שיותר בטוחים, הם ייתנו לי מנת דם של O שלילי. וככה בעצם הם בטוחים ששום דבר לא ייפגע מזה. עכשיו, זה רק במצב חירום, כמובן שאחר כך עדיף לדעת את הסוג דם, כי אם דם O שלילי הוא הדם שתמיד נותנים, הוא גם דם שהוא הכי, הכי נצרח. כלומר, זה משהו שהוא הדם הכי חשוב, בדרך כלל אנשים גם שיש להם את הסוג דם הזה, מאוד מורדדים אותם לתרום דם, כי הבתי חולים תמיד צריכים הספקה של דם קבועה בנושא הזה. עכשיו, זה קצת לגבי הסוגי דם עצמו. אם אנחנו רוצים לדבר גם על איך זה עובר מבחינת תורשה, אז שוב, זה ממשיך, זה נהיה עוד יותר מסובך, ופה ממש צריך ללמוד גם תורשה ומודלים של העברת גנים, אבל הרעיון פה מדבר, שנייה רגע, שזה כמובן כמו כל הדברים, תלוי ב-DNA שהגיע מההורים שלנו. עכשיו, אתם רואים שיש לכם פה, אפשר לדעת לפי הסוגי דם. כלומר, אם הסוג דם של האבא הוא A, והסוג דם של האמא מצד שמאל הוא A, אז הסוג דם של הילד יכול להיות A, הוא גם יכול להיות O. לעומת זאת, אם הדם של אבא הוא B, והדם של האמא הוא A, אז יכול להיות כל ארבעת סוגי הדם. כלומר, זה מאוד מאוד מורכב, וזה מאוד מאוד מסובך, ואנחנו בעצם צריכים לחכות עם זה עד ממש סוף כיתה ט' ששם לומדים על התורשה, כדי להבין את כל הסיפור הזה, אבל מה ששאלו את השאלה, שבאמת זה עניין של תורשה. כלומר, הסוג דם שלכם נקבע לפי הסוג דם של ההורים שלכם, כמו כל התכונות התורשתיות שיש. אורן, יש לך שאלה? דניאל, יש לך שאלה? חבר'ה, אתם מרימים יד, ואמרתי, להרים יד זה מי שרוצה לשאול שאלה. אוקיי, מישהו אחר שיש לו שאלה? יפה, אוקיי. אז אנחנו בעצם, אם אנחנו חוזרים בחזרה לשאלות שלכם, אז דיברנו קצת על התפקיד של הברזל בתאי הדם, אמרנו שבעצם הברזל נמצא בתוך התאי דם, אמרנו שיש הבדלים שונים בין סוגי הדם, ענינו גם על זה, אמרנו גם על הנושא של ההורשה, דיברנו גם על קרישת דם, על הפלזמה, וגם ראינו את המספרים, למה צריך מנגנון קריסה של כדורי דם? בוא, מישהו רוצה ככה לחשוב על למה בעצם כדורי דם, האורך חיים שלו הוא יחסית מוגבל? מישהו יש רעיון ורוצה לחשוב על התשובה לשאלה הזאת? כן, ירין רודשטיין. ירין? יש לזה אורך חיים יחסית קצר בגלל שאין לו גרעין. אין לו גרעין, נכון מאוד. בעצם אין גרעין, אין DNA, גם אני רואה שאלה אלבאס כותב, נכון מאוד, ולכן בעצם התא לא יכול לשרוד הרבה זמן, ולכן הוא קורס באמת אחרי, אמרנו, 120 ימים, כלומר משהו כמו 4 חודשים. אז נראה לי שהצלחנו לענות על כל השאלות שלנו, ובאופן כללי אנחנו סיימנו את הנושא הזה, וסיימנו גם את כל הנושא של מערכת ההובלה, אחרי שדיברנו גם על כלי דם, גם על מחזורי הדם וגם על הדם עצמו. אז מה שאתם, אני עכשיו רוצה להקדיש את הזמן להסביר, מה שאתם בעצם תקבלו עכשיו דרך הקלאסרום, דף שאלות, כמו שאתם מקבלים בכיתה. דף, אתם תקבלו את המצגת, תקבלו דף עם שאלות, רק שהפעם במצגת אני לא נותן לכם את הפתרונות המלאים, כי זה משימה להגשה. כלומר, אתם פותחים את הדף הזה, במקביל אתם פותחים קובץ במחשב, ובמחשב אתם עונים על כל השאלות בקובץ וורד. ואז אחרי שסיימתם את כל המשימה, זה לא משימה ארוכה, זה משהו כמו 15 שאלות, זה לפי דעתי ייקח לכם חצי שעה, שעה, משהו כזה, אתם שומרים את הקובץ הזה, ואת הקובץ הזה אתם מעלים אל המשימה עצמה. ואז ככה אני בעצם בודק מי עשה את המשימה ומי לא, וזה בעצם ההגשה שלכם. עכשיו, זה קצת כמו משימה באופק, כלומר, אני לא עובר שאלה שאלה ובודק כל אחד מכתב. אם אני רואה שכולם עשו את השאלות בצורה מלאה,
אז אתם תקבלו איזה ציון 100, ובהמשך אני גם אעלה את הפתרונות כדי שיכולו לבוא ולבדוק. אבל חשוב לי להעביר, המשימה הזאת היא משימה אישית, כלומר אי אפשר להגיש בזוגות, כל אחד גם צריך להגיש דרך המשתמש שלו. כמובן, אם יש לכם שאלות, דברים לא ברורים על המשימה עצמה, אז אני זמין בקבוצת וואטסאפ רוב היום, אתם יכולים לשאול אותי שם, להיעזר בי. המשימה היא להיום. כלומר, זה לא משימה שבועית, זה לא איזה משימה זה, זה חלק מהמשימות שלכם להיום, בצורה מדעית.